Nee, Kilum. Nervkabinett. Da Nervpolamib, ne? Das heißt, der geht doch, geht der. Latop פגים משאירים פה. בינתיים כן, נעשה לוט. נעשה לוט ואז ניקח את הבאגי וננסה איפשהו. יש פה עוד מיני, אבל אני לוקח את הכדורים. סבבה. קח אותו אחרי זה נראה לי. אתה מוצא כן, אקסטדד, הולוגרפית. טוב, אתה תמשיך פה, אני אעבור הבית הבא. נראה לי יש פה אנשים. שמעתי ריצה בדשא. אוקיי. יש פה, אנשים, נסתכל. יש פה אנשים. יש פה די פתוחה. וואי, תנמיך את הטלפון שלך, אז לא כן, תלחיץ אותי שומע. ככה. אל תלחיץ אותי ככה עם הטלפון שלך. נראה לי בית לידינו. כן. הנה, כן, אני רואה אותם. בית לידינו. אני דופק ריצה. לאן? למגדל. הם יחשבו שאני... שזה רק אני. אז אתה תיתן בהם מאחורה ואני... מקדימה. אלא אם הם יודעים שאנחנו פה. עכשיו הם ידעו. מה עשית? שברת חלון? רק תימול אותו, כן. אל תזוז יותר מדי שלא ישמעו אותך, כי אתה יותר קרוב. איזה באסה שאין לנו כוונות. אתה רוצה שאני אנסה למשוך אותם עם באגי? אתה שומע אותם עדיין זזים? ראיתי בן אדם אחד תכלס. לא, האמת שאני לא שומע. אני? אוקיי, אני רואה אותו. איפה? הוא מאחורי הבניין, אבל אל תזוז יותר מדי. שלא ידע שאתה שם. שמע, אני הולך לעשות מעשה נועז. אני הולך לקחת את הבאגי ולעשות סיבוב. כאילו אני לבד פה, כי אנחנו לא יודעים אם זה שניים או אחד. רוב הסיכויים 2. גם אותם סיכויים זה יכול להיות 1, 50-50. אני אסע ל... אני אלך לבאגי, נראה אם הם יתחילו לראות עליי. אם כן, תן פייט. הנה. רגע, אני רואה בן אדם אחד. חכה רגע, אתה רואה אותו? יש לך ראות כן. עליו? יופי.
טוב אתה. שיט. לא, אני פספסתי. הייתי, פגעתי בו שלוש פעמים, אבל הייתי בלי קסדה, אז הוא צריך קריה אחת. מה? אתה בנוק? כן. שיט. הוא עכשיו, הוא מאחורי הסלע, הוא מתרפא. פגעתי בו שלוש פעמים. הוא רואה אותך רץ אליו. עכשיו החבר שלו גם בא. פגעת בו קצת. הוא מתרפק. יושב, הוא רץ, הוא רץ, הוא רץ, הוא רץ, הוא רץ, הוא רץ עם הגב אליך. הוא נכנס לבית, הוא בא לבית שלי נראה לי. כן. הוא בא להרוג אותי. לא, ירו בי, עם SLR. חסר לנו את השני דברים מאוד קריטיים במשחק הזה, קסדות וכוונות. כן, תכלס. קרה? לא, בכוונה עצרתי. יאללה בוא קצת אקשן.